אני לודמילה זכרצ'וק ואני מציגה פרויקט לעורכי דין בנושא לעורכי דין. אני מציגה פרויקט בנושא לעורכי דין, והוא מורכב מלוגו, לוגו לבן שחור, וזה צבעים שאני בחרתי, שבסיסים בצבע אפור. זה נייר למכתבים שאני עשיתי, זה אני עשיתי פולדר בצדודי, גם אני עשיתי חשבונית, כרטיסי ביקורים, מעטפה למכתבים, אריזה לדיסק וגם שקית למוסמכים. גם אנחנו עשינו פרסומת, איפה כתוב Rebel Protection of Relights, זה אומרת שיש הרגשת הגנה טובה. תודה רבה לכולם, אני מאוד שמחה שנתנו לי הזדמנות לעשות את זה. לודמילה, למה השתמשת, באיזה אלמנטים השתמשת ובאיזה קומפוזיציות השתמשת? אני השתמשתי אלמנטים מעולם שקשור למשפט, וקומפוזיציה היא פתוחה, שאפשר לראות פה ופה וגם פה. אני רואה פה שיש לך שתי הדפסות, אחד בצבעים אפורים ואחד בשחור לבן, למה? בשחור לבן זה נייר לפקס, כשאנחנו שולחים פקסים אנחנו יכולים לראות רק צבעים לבן ושחור. אז זה צבעים נטורליים שיש בפרויקט שלי. בנוסף אני רוצה להראות תיק עבודות שלי. זאת אנג'לינה ג'ולי, שאני עשיתי בתוכנה אילוסטרטור. זאת עבודות שאני עשיתי בתוכנה פוטושופ. זה קומפוזיציה איש על השולחן, על הספה, וזה קומפוזיציה עם מדבר. זאת קומפוזיציות מתוכנת אילוסטרטור שאני עשיתי, זה טיפוגרפיה, זה קומפוזיציות שאנחנו בחרנו נושא על נעליים ועשינו לוגו, יש פה שתי אפשרויות. זה אנחנו עשינו חברת Solari Energy ועשינו זה לוגו ועשינו פוסטר. אנחנו עשינו פוסטר Solari Energy וגם עשינו בשבילה לוגו, גם לוגו שחור בשביל נשלח פקסים. זה כרטיסי ביקור וגם פוסטר מרזוורות בפתיחה. אז זה פרויקט שלי שאני הצעתי קודם, זה נייר לפקס. זה נייר למכתב, צבעים, מעטפה וכרטיסי ביקורים. זאת לוח שנה, חשבונית ואריזה לדיסק. אחר כך אנחנו רואים פולדר דו-צדדי שאנחנו ראינו קודם, ו... שקית.
זה כל עבודה שלי. תודה רבה.